אז הנה, בפעם השנייה בתוך כמה חודשים נופל אבי גבאי קורבן למעשה גזעני בפומבי. מה הוא בוחר לעשות עם זה הפעם? מיד נראה. זה שוב העיסוק ברמת האנגלית שלו, שוב למתבונן מהצד זה גבר לבן, אשכנזי, שמבקש להעמיד למבחן מול קהל את ידיעותיו, במקרה הזה ידיעותיו בשפה האנגלית של הגבר המזרחי, כלומר של גבאי. הנה אתמול אירוע שבת תרבות בבאר שבע. שנעבור לאנגלית? איך שאתה רוצה. האמת היא זה מפתר רק בשביל הקטע. As you wish. Alright, let's do it. קודם כל, רוצים שתסביר להם מה שאלת. מה אתם רוצים שנעשה? בעברית? לא, לא, אנחנו נענה לו באנגלית ואחרי זה בעברית. בסדר? So, the only issue is how we are gonna build an alternative. That's the issue. And you think, because you used to vote Likud. טוב, שיחקנו מספיק, נו. טוב, די, שיחקנו מספיק. גבאי נשאל היום האם המהלך הזה היה מתוכנן מראש, והוא השיב בשלילה. לדבריו, הוא לא ידע על כוונת המנחה רועי כץ להעמיד אותו במבחן מביך כזה. אז מה לעשות עם גזענות כזאת שהיא מתייצבת מולך? לשתף איתה פעולה, לנצל אותה? מדוע לבחור בין השניים כאשר אפשר גם זה וגם זה? אז הנה גבאי היום. התקוממות שצריכה להיות לכל אזרח ישראלי היא נגד ראש ממשלה ומפלגה שעוסקת בזה. שבאופן מסודר, באופן מסודר, לא באופן אקראי, מנהלת קמפיין כזה. שהוא קמפיין גזעני, אין ספק. ואתה מזהה קמפיין גזעני מסודר שיוצא מראש הממשלה לכיוונך? בוודאי, תראה מי האנשים שמובילים את זה ומי האנשים שעושים את זה, אז תבין שזה בא משם. זה מאוד ברור, העקבות אגב מאוד מאוד ברורות, לכן אני אף פעם לא מדבר עם, השליח אף פעם לא יכול להרגיז אותי. תמיד אני עוסק במי יצר את העניין הזה, ומי שיוצר את העניין הזה, זה הליכוד וראש הממשלה. אז זה גבאי היום שמסביר שמדובר בקמפיין גזעני שמקורו בליכוד. הליכוד, גבאי אומר את הדברים והרעיון ממשיך הלאה, זיכרון קצר, עובדות, אולי בהזדמנות אחרת. אז הנה, חודש יוני, לפני 4 חודשים, גבאי מתמודד על ראשות מפלגת העבודה, ומולו חברו למפלגה אראל מרגלית, על השולחן, האנגלית של גבאי. לא נכון. שעבו על זה, זה היה בפייסבוק שלך. עוד פעם שקר, עוד פעם שקר. זה היה באנגלית הרעיון, אולי לא תרגמו לך אותו נכון, אבל ברעיון אמרתי שאני איש מפלגת העבודה. באנגלית אני מדבר יותר טוב איתך. זה היה, אמרתי שאני איש מפלגת העבודה. תגובה האחרונה. אז אבי, תסתכל עוד פעם הרעיון, אנחנו הפעם נשים את זה עם תרגום. הפעם נשים לך תרגום. הדברים האלה של מרגלית עוררו אז הרבה ביקורת ובצדק. הם הזכירו לכולנו שורה של מקרים קודמים בהם הופנו הערות בסגנון דומה כלפי פוליטיקאים מזרחים אחרים. גם גבאי זיהה כאן את ריח הגזענות. למחרת האימות הזה באולפן וואלה, גבאי התראיין ברדיו. ומי אז היה השם באותה גזענות ממש? תקשיבו. יש כאלה שמנסים לעשות את מה שבעבר עשו לדוד לוי וחושבים שלא עברו 40 שנה. אני לא דוד לוי, אני הייתי קצין, יש לי תואר ראשון, יש לי תואר שני, הייתי מנכ"ל של חברות, הייתי מנכ"ל של חברה בינלאומית 4.5 שנים, עשיתי עסקים בעולם. אז מה הוא חושב, שאני לא יודע אנגלית? אבל בסדר, יש, אתה יודע, זה עניין של משהו שהבן אדם נולד איתו ובא איתו, וכך הוא מתנהג. אז בואו נסכם, לפני כמה חודשים זה היה ילד פריבילג שקוראים לו אראל מרגלית. היום מקורה של הגזענות זה בקמפיין שמנהל נגדו הליכוד. גבאי סובל מגזענות, אבל בוחר לעשות לה חיים קלים. הוא מעניק לה פנים ושם בהתאם לצורך הפוליטי שלו באותו הרגע. גבאי ממסגר את הגזענות לתחום הפוליטי, כאילו שאין לה קורבנות יומיומיים בתחום התעסוקה, באקדמיה, בחלוקת המשאבים. זה רע למאבק בגזענות, וזה רע לגבאי שרואה את עצמו בעתיד כמנהיג.